דיבור רווח 2, כדי שנדבר על ההחלטה לפרסם את ההיריון של גל גדות. אנחנו נתעדכן בתוצאות בהמשך, ובשעה הבאה נגלה על מה יהיה פה דיבור ישיר. ומכאן נעבור לנושא אחר לגמרי, שאני בטוח שימחק למנחם את החיוך. והשאלה שאנחנו נעלה פה על השולחן היא, איך נראה קולנוע בעולם החרדי, ועוד כזה שיוצרות אותו נשים. הסרט של אפרת שלום דנון עוסק בדיוק בנקודה הזו, ואנחנו אומרים לה עכשיו שלום. שלום. הסרט שלך, החולמות, הוצג לראשונה בפסטיבל דוק אביב, אך לפני שבועיים, מומן על ידי ערוץ 8, ובעצם פותח לנו איזשהו צוהר בפני תופעה שאנחנו, העולם החילוני, כמעט ואיננו מכיר, נשים חרדיות שעושות קולנוע עצמאי לגמרי, כותבות, מביימות, משחקות, עושות את כל התפקידים האפשריים, אחר כך גם מפיצות אותו, והסרטים הללו מוקרנים בפני קהל נשים לגמרי. איך הגעת לזה? רגע, את לא חרדית. לא, אני חילונית לגמרי. את חילונית לגמרי, ובעצם את באת, רק אתה יודע, קצת שאני אבין בדיוק מה קורה, אתה יודע. את לא חרדית, ואת בתוך העולם הזה לגמרי עכשיו, כמובן במסגרת העבודה. בעקבות תיעוד הסרט, כן. כן, בעקבות, זאת אומרת, הכניסה לעולם הזה הייתה מאוד לא מובנת מלאה. זאת אומרת, באמת הגישה התאפשרה בעיקר בזכות זה שיש לי חברה מאוד טובה, שחזרה בתשובה, התחרדה, והיא בעצם חלק מההתרחשות הזו שקורית בשנים האחרונות אצל נשים חרדיות, היא מלמדת אותם דרמה, כתיבה, וככה דרכה התוודעתי לעולם הזה, שיש נשים חרדיות מבית, יוצרות, סרטי קולנוע, וחשתי משיכה מאוד גדולה לנושא הזה. התגלגלתי איכשהו להקרנה של סרט כזה בבני ברק, בזה אולם חתונות כזה שהוא הוסב לאולם הקרנה, ונפעמתי מהראשוניות הזאת שהחזירה אותי קצת באמת לימי הקולנוע אולי, לראשית ימי הקולנוע, של נשים שהן באמת מוציאות שקיות פטיבר מהתיק, רואות פעם ראשונה דמויות נאות על המסך. זאת אומרת, הראשוניות... אין פופקורן? לא, אין כיבוד. מה זאת אומרת פעם ראשונה? אין טלוויזיה בבתים. אין טלוויזיה בבתים. זה סרט ראשון שהם רואות. זה סרט ראשון שהם רואות. על מה היה הסרט הזה שראית? הסרט ההוא שראיתי הוא היה איזה מנסיאגה מפותלת כזאת. זאת אומרת, בגלל שבאמת הקולנוע ראשוני. מה, רומן? יש שם ערבוב ז'אנרים. מה זאת אומרת רומן? מה הסיפור זה? לא, זה רק נשים. זה סרטים שגברים לא יכולים לצפות בהם. רק נשים. אני במקרה בסרט הזה שראיתי. בסרט הזה יש דמויות גבריות? יש דמויות גבריות שנשים מחופשות לגברים משחקות אותם. זה מותר על פי הרבנים? כן, זה בסדר. ובעצם יכולה להיות סצנת נשיקה בין גבר לאישה? בין אישה לאישה? לא, יש, חייבים להבין, זאת אומרת, שזה מין, שזה קולנוע, זאת אומרת, זה לא קרה עד היום, בגלל שבאמת המדיום הקולנועי הזה נתפס מאוד כמאיים על החברה החרדית. האנשים האלה שאני פגשתי, ושתי הדמויות שלי בסרט, הם לא עושים את זה, הם כל החיים שלהם חיכו שהתנאים יחשרו. החרדים אינם עושים את זה מתוך אהבת קולנוע, או מתוך אהבת הזה, אלא מתוך שנאת החילוני לצורך העניין. And if you can't beat it, את רואה שהקימו את במעלה, לדוגמה. יש איזו זליגה לדבר הזה של תקשורת וקולנוע מחוסר ברירה בעצם. כי אתה מבין שאתה לא יכול להתמודד עם זה. אבל מה, השאלה הפשוטה היא מה, הסרט שלך הוא על סרטים שנעשים... על נשים שיוצרות. נשים שעושות קולנוע בעולם החרדי. שעושות פסל ומסכה בעצם. בדיוק בנקודה הזאת, מנחם, לפני שתעלי, בואו נראה קטע מהסרט שהוא מתעד שיחה בין שתי יוצרות. בבקשה. תגידי, למה הבנות בכל הסרטים מסוכסכות עם האימהות שלהן? את הולכת לגעת בסוגיה שעל בטוח הקהל יחפש אותה. מבינה, יחפש אותך בתוך הסוגיה הזו, את האמירה שלך. מה את רוצה להגיד? מה שמאוד חשוב לי זה ליצור מתוך המקום שלי כיצירה, ולא מתוך מקום של מה שהקהל רוצה. אני מאמינה גם שיוצר אמיתי יוצר כשזה לא סתם. כשמשהו בוער מבפנים, יכול להיות שאולי זה מוקדם מדי, אני לא יודעת. אבל זה כבר רץ, אז אני כבר... שוב, אני מבינה, זה מסוכן, ולכן אני אלך להתייעץ, אני אעביר את זה לוועדות רבנים, שאני מבינה שזה חייב לעבור דרכם. בוודאי, זה... זה א' ב' של יצירה. א' ב', בוודאי. ואני אעשה את הכל. אני לא אלך, אין לי שום עניין, אבל אני רוצה להביא משהו אחר. אפרת, זו נקודה נורא מעניינת שהיא הפעימה אותי כשצפיתי בסרט שלך. הן כותבות את התסריט ואחרי זה מעבירות את זה לאישור של ועדת רבנים. כן. זה משהו שלקוח מעולם איראני לגמרי, מעולם אחר כן, לגמרי. כן, חייבים להבין שהקולנוע הזה לא היה מתרחש לולא הרבנים הכשירו אותו. זאת אומרת, גם רוחמה ותיק ושתי הדמויות שלי, הן כל החיים שלהם חיכו לרגע הזה שיוכשרו התנאים, שבאמת יוכלו ללמוד משחק, ליצור סרט.
חייבים להבין שזה קולנוע מפוקח על ידי רבנים, יש ועדות רוחניות שבודקות את הסרטים, הן לא יכולות לכתוב או לצלם או לשחק כל דבר שהן רוצות. זאת אומרת, מבחינת הממסד הרבני, הקולנוע הוא כלי חינוכי. הוא לא... זהו, זה נכון את השאלה באמת. מה גורם לרב באמת להכשיר את הדבר הזה בעצם? מה הוא חושב שהוא כן יוכל להשיג באמצעות הקולנוע לנשים ונשים בלבד? או התמה הספציפית שיש בכל סרט. אני חושבת שהם מבינים את הכוח המאוד מאוד גדול של המדיום הזה ככלי חינוכי. יש היום ילדות חרדיות שצופות בסרטי קולנוע, זאת אומרת, באיזשהו מקום, ואני באמת נורא רוצה להיזהר, לא להגיד קולנוע תעמולתי, אבל יש פה באמת איזושהי אפשרות להמשיך להעביר מסרים. והיוצרות הללו יודעות משהו על הקולנוע העולמי? הן מכירות את האבות והאימהות הרוחניים של הקולנוע? אני אגיד, הן אף פעם לא יהיו בבית קולנוע, זה משהו שאסור להם, לא יכולות לשבת באולם מעורב. אלא אם כן, הן חוזרות בתשובה. כן, אלא אם כן, חוזרות בתשובה זה תחום אחר. אני גם באמת היה לי חשוב בסרט שלי ללכת על חרדיות מבית, כי זה הסיפור. זה הסיפור של יצירת יש מאין, של לא לראות סרט, לא להיות בבית קולנוע, ולהחליט שאת רוצה להיות עכשיו שחקנית גדולה. בבקשה, מנחם. קודם כל, הקטע שראינו עכשיו הוא קטע מאוד יפה, באמת מאוד יפה, שמעורר באמת רצון גדול לראות את הסרט, כי באמת את נוגעת כאן, היא נוגעת, זאת שאת מדברת איתה, נוגעת במשהו ככה מאוד יצירתי, היא אומרת, אני רוצה להגיד משהו, לא סתם וכו'. ולפעמים באמת מתוך האילוצים של ועדות רבנים וכל מיני דברים כאלה, איכשהו המשהו הכי עצמאי שמישהו רוצה להגיד, יוצא בכל זאת. זאת אומרת, מתוך המגבלות הזאת יכולה לצאת איזושהי עוצמה, כמו שיש לפעמים בחברות כאלה, שיוצא משהו ממש חזק. זה ממש יפה מאוד. את ראית הסרטים האלה? כן. יש להם איזשהו ערך קולנועי? יש איזשהו סרט שתפס אותך? אני חושבת שיש סרט אחד שהגיבורה שלי עשתה, שהוא באמת סרט, הוא קצת שונה, היא גם באמת חטפה לה וביקורת. והוא סרט קצת אחר, שרוצה להגיד משהו אמיתי על המציאות סביבו. באמת לא פורץ דרך, היא לא עשתה סרט חתרני, אבל זה סרט שהוא אחר. הוא אומר משהו אמיתי על מה שקורה סביבו. הוא מעז לומר את האמת. ומה קרה בסוף? זאת אומרת, הרבנים אישרו, היה פה איזה גוף רבני שכן נתן את ההכשר. בתחילת התהליך, בתסריט, אבל מה קורה? שמרו את הסרט, אז כל מיני מנהלי סמינרים יצאו נגדו. היא באמת הוכתם שמו של הסרט, הפסידה הרבה מאוד כסף, וזה לא משהו שהוא מאפיין את הקולנוע החרדי. עצוב נורא. זאת אומרת, כמה זה מעניין הקטע שבו היא אומרת, את שואלת אותה, למה נחשף מין קצר בין בנות לאימהות בעולם אחרי, זו שאלה סופר מעניינת. נכון, זה נורא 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 מעניין. למה זו התמה המרכזית בכל הסרטים החרדיים? אז זה דבר שכאילו הרבנים לא אכפת להם, אוקיי, זה בסדר. כי כנראה זה התמה היחידה שהרבנים מאשרים, כי הנושא החינוכי של השנה. אבל אני חושבת שבגדול, זאת אומרת, כולנו כאן בשולחן מסכימים עם הסגירות של העולם החרדי, ויש לנו דעה מאוד מסוימת עליו. אני חושבת אבל שבאמת הכוח של האנשים האלה הוא באמת שבתוך העולם המאוד סגור הזה, עם המגבלות, הם נותנות באמת ליצירה. ליצירתיות שלהם לפרוט החוצה. תודה רבה שהיית איתנו, המון המון בהצלחה עם הסרט שלך, חולמות. יש עוד בערוץ 8 בקיץ? יש עוד בערוץ 8, את הסרט יצרה יפעת פרסטנליק יחד איתי, והוא יוקרן בסינמטקים בקרוב. הלאה, כיפה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, תודה אפרת שהיית איתנו. אחריה נדבר על הסולחה בין אקי אבני לפפרצי, על תלונות נגד יונית לוי שהגיעו לרשות השנייה, וגם נבדוק האם ההגבלות על האישון שאושרו השבוע יחבו סוף סוף את הסיגריה של כל חברי הפאנל שלנו. אנחנו יוצאים לפרסומות, אנחנו כבר חוזרים. מנחם לא מאשר.